אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולקרוא לראש הממשלה בנימין נתניהו וליושב ראש כחול לבן בנימין גנץ להתעלות מעל כל השיקולים אישיים, פרסונליים, זרים ולהקים ממשלת אחדות לאומית במהירות האפשרית. מה שדרוש היום זאת מנהיגות ויכולת להתעלות, כפי שאמרתי, מעל כל שיקול זר. הרי מה נגיד לאזרחי ישראל? שבמקום להבריא מערכת בריאות, אנחנו נתכתש אחד עם השני? במקום להילחם באיראנים, אנחנו נילחם אחד מול השני באולפני רדיו וטלוויזיה? יש לכם ביחד 65 מנדטים. אתם לא זקוקים לאף אחד. תקימו ממשלה. אם יש מחלוקת, תטילו מטבע. לא תרצו אותנו בקואליציה, אני מבטיח לכם, נצביע בעד ממשלת אחדות גם בלי להיות חברים בקואליציה. תקבלו 8 מנדטים, 8 ידיים בונוס, בלי לשלם על זה כלום, חינם. אין אסון גדול יותר מלהוביל את מדינת ישראל בעיניים פתוחות למערכת בחירות שלישית. ממשלת האחדות הייתה הבטחה מרכזית שלנו לבוחר במערכת הבחירות, בליל בחירות וגם לאחר הבחירות. אני מדבר על זה גם היום. אני חוזר ואומר, כל מה שמפריד בין ממשלת אחדות לסיבוב שלישי, החלטה אחת של ראש הממשלה להיפרד מכל הגוש חרדי משיחי, והחלטה אחת של בני גנץ לקבל את המתווה הנשיא. לאחר שתגבשו את קווי יסוד, תקימו ממשלה, תאשרו את התקציב, תוכלו לצרף כל מפלגה שתרצו. לא פוסלים אף אחד. כולם מוזמנים. זה בדיוק המתווה שפרסמתי במוצאי יום הכיפורים. ואני דבק באותו מתווה. דבר נוסף, אני רוצה לצטט את ראש הממשלה שאמר אתמול. גם כשחוזרים על השקרים הרבה פעמים, זה לא הופך את זה לאמת. ולכן כל אותם ספקולציות שאנחנו פועלים מתוך שיקולים אישיים, מתוך מניעים זרים, שאני מנהל וינדטה אישית, זה שקר שאין לו שום ביסוס במציאות. במערכת בחירות חזרתי ואמרתי שמבחינתי ראש ממשלה יכול להמשיך ולכהן כל עוד אין פסק דין חלוט. הדבר הזה פגע בי בבחירות. ולמרות זה, כך אני מאמין וכך חזרתי ואמרתי אין ספור פעמים. עם תום מערכת הבחירות הוצע לנו לתמוך ביוזמה, בחקיקה, בכנסת, שתמנע מחבר כנסת שיש נגדו כתב אישום להציג את המועמדות לראשות הממשלה. אמרתי, אני אתנגד לכך כי מדובר בחוק פרסונלי. לאחר מכן הוצע לנו להחליף את יושב ראש הכנסת. גם כאן אמרתי, אנחנו נתנגד כי בתקופת המעבר לא נוקטים במהלכים חד צדדיים ושנויים במחלוקת. במתווה שפרסמתי, מה שהזכרתי, בהתאם למתווה הנשיא, ראש הממשלה היה אמור לכהן ראשון בסוגיית הרוטציה. לכן כל בר דעת מבין שאני פועל באופן הגיוני, אחראי וממלכתי, ללא שום שיקולים זרים. אני מקווה שגם ראש הממשלה יפעל באופן ענייני ללא שיקולים זרים.
תודה, אם יש שאלות אני אשמח.